הכירו את האיש שלא רק שינה את דעת הקהל, אלא גם את החיים של מיליונים. פרופסור אחד מקנדה, אשר עמד מול התרבות המודרנית ואמר, עד כאן. ג'ורדן פיטרסון לא חיפש תהילה. הוא היה פסיכולוג קליני, מרצה לפסיכולוגיה, אדם של אמת, של עומק, של משמעות. כשהעולם התחיל לטשטש את ההבדל בין טוב לרע, בין אמת לשקר, פיטרסון פתח את הפה. כשכולם דיברו על זכויות, הוא דיבר על אחריות. כשכולם חיפשו נוחות, הוא קרא למשמעות. כשאחרים נחמו, הוא דרש. מבין כל האנשים שמעולם לא פגשתי, הוא זה שהכי השפיע על חיי. בפרק הזה נצלול לאחד העקרונות המרכזיים בדבריו וכתביו של ג'ורדן, אחריות. נדבר על אחריות מול זכויות, נבחן איך לקיחת אחריות על עצמנו מעניקה לנו שליטה, ונעמיק בהבנה איך דווקא האחריות היא זו שנותנת לנו את הכוח לשאת סבל, להתמודד עם כאב ולהמשיך קדימה. ובסיום, נעבור לפרקטיקה. מה אנחנו עושים עם העיקרון הזה? כאן ועכשיו. אחריות אל מול זכויות. היום התרבות המודרנית מקדשת את המרדף אחר זכויות, אבל כמעט ולא מדברת על אחריות. הרעיון שעומד מאחורי התפיסה הזו נראה פשוט. ככל שיהיו לך יותר זכויות, החיים שלך לכאורה יהיו טובים יותר. אבל בעיני פיטרסון יש כאן פספוס מהותי. כי הזכויות שלך הן תמיד האחריות של מישהו אחר. אם כל אדם ייקח על עצמו אחריות גדולה יותר, לכולנו בסופו של דבר יהיו יותר זכויות. נמחיש זאת בעזרת תרגיל מחשבתי קטן. תדמיינו עולם שבו כל אחד לוקח אחריות מלאה על השירות הצבאי שלו. כל חייל שואף לשירות משמעותי. הניסיונות לצאת קצונה מוכפלים. הטבח, מש"ק הלוגיסטיקה, עובד הרס"ר, כולם פועלים במרץ ובשליחות. הלוחם דואג קודם כל לחברו. המפקד הבכיר חושב על טובת הצבא, לא על טובתו האישית. התוצאה, אתם שואלים? אין יותר מחסור בלוחמים, הצבא חזק יותר, הקצינים איכותיים יותר, הבסיסים נקיים, האוכל טעים, פחות אבדות בשדה הקרב, הביטחון האישי של כל אזרחי המדינה גבוה מתמיד. בקיצור, כולם מרוויחים, והרבה. החלופה, צבא שבו כולם מתעסקים בזכויות. במקרה הטוב, כל חייל מחפש את התפקיד הכי נוח, במקרה הפחות טוב, מנסים להשתמט, לברוח, להתחיל את החיים האמיתיים. כתוצאה מכך יש פחות לוחמים, כל חייל מוציא גימנים בכל הזדמנות, תומכי הלחימה רק מחפשים איך לגמור את היום וכמה שיותר מהר. הלוחמים שנשארים נשחקים, היציאות מתרסקות, המוטיבציה נעלמת, התפקוד של הצבא מדרדר והביטחון של כולנו נפגע. ואם זה יימשך, צבא כזה לא יכול לעמוד במשימתו להגן על המדינה שלנו. ואין פה אמצע. כל חייל בוחר אם לקדם את הצבא לכיוון הראשון או לכיוון השני, וכמה הוא מקדם לכל כיוון. זה כמובן לא נגמר פה, ואף גם צריך להתחיל באחריות אישית. תחשוב על זה רגע. בכל פעם שהאשמת את הנסיבות, את ההורים, את הפוליטיקאים, את המפקדים, את המזל, זה באמת קידם אותך? או שאולי זה השאיר אותך תקוע? האמת הלא נעימה היא כזו. אם משהו בחיים שלך לא עובד, סביר להניח שיכולת לעשות משהו כדי למנוע את זה. ואני אתן דוגמה מהשירות הצבאי שלי. בתפקיד האחרון שלי הייתי קצין הכשרות מדריכי הקרב מגע בצה"ל. במהלך אחד האימונים, אחד החניכים בקורס נפצע, שבר את האף. המדריך שהעביר את האימון היה ותיק, והחליט לבצע תרגיל חדש. אני לא נכחתי באימון, לא ידעתי על התרגיל. היה לי כל תירוץ שבעולם להגיד, זו לא האחריות שלי. אבל איך זה היה עוזר לי? אם אני זורק את האחריות על המדריך או על החניך, אני בעצם מוותר על השליטה. אני אומר לעצמי, לא הייתה לי דרך למנוע את זה בעבר, ואין לי דרך למנוע את זה בעתיד. אך ברגע שאתה לוקח אחריות, גם הפתרונות מגיעים. פתאום צצו רעיונות. אולי צריך לאשר מראש תרגילים חדשים, אולי צריך ללוות יותר מקרוב בתרגילים כאלה ומסובכים. מה שבטוח, יש משהו שאני יכול לעשות על מנת למזער אירועים כאלה בעתיד.
ואם יש לי איך להשפיע, אז יש לי אחריות. ומצד שני, אם יש לי אחריות, גם יש לי איך להשפיע. ברעיונותיו, ג'ורדן פיטרסון יוצא מנקודת הנחה פשוטה אך לא נוחה. לא משנה מה תעשה, סבל וקושי יגיעו מתישהו. מתוך ההבנה הזו, הוא מציע דרך לתיעול. לקחת על עצמך קושי מרצון, דרך נשיאת האחריות, זאת בהדרגה. האחריות שאתה לוקח היום, גם אם היא קשה, היא מחשלת אותך. היא בונה בתוכך שריר של כוח סבל. וכל פעם שאתה נושא עוד קצת, מתמודד עם עוד משקל, מתעקש להחזיק גם כשלא קל, אתה מחזק את היכולת להתמודד עם קושי. והדבר היפה הוא שברגע האמת, כשיגיע קושי אמיתי כזה שלא בחרת בו, יהיה לך כבר במה להאחז. תהיה לך הוכחה פנימית שאתה מסוגל, וזה כשלעצמו כבר חצי מהמאבק. תדמיין את זה כך. עול האחריות הוא כמו שריון כבד. בהתחלה קשה להתרגל אליו, כל צעד מרגיש איטי, אבל עם הזמן אתה מתחזק, אתה מתרגל. המשקל נהיה חלק ממך. ובינתיים כשהדרקונים של החיים יגיעו, יש לך שריון. האחריות מגנה עליך. היא אולי כבדה, אבל היא תאפשר לך לעמוד כשכולם נופלים. אז פרקטית, מה הלאה? לפני שאני מטיף לכם מה נכון ומה לא, אני רוצה להתוודות. נחשפתי לג'ורדן פיטרסון לפני יותר מ3 שנים, בקורס הקצינים שלי. מאז, קראתי את 2 הספרים שתורגמו לעברית, כל אחד מהם לפחות פעמיים. שמעתי מעל 50 שעות של הרצאות, רעיונות ופודקאסטים שלו. ועדיין, אני רחוק מלהגשים את הרעיון הזה במלואו. מה שבטוח, מאז שלקחתי על עצמי את עול האחריות לפי פיטרסון, אני אדם אחר לגמרי. אם יש עצה אחת שניתן ללמוד מג'ורדן ושווה ליישם, זו העצה הבאה. תתחיל בקטן, תתחיל בהדרגה ותתחיל עכשיו. לא צריך להפוך לגיבור מהיום למחר. רק לקחת אחריות על משהו. קח אחריות על הבריאות שלך ותצא להליכה 2 בשבוע. קח אחריות על הידע שלך ותקרא כל יום עמוד מספר. אחר כך תתקדם. קח אחריות על האנשים שאתה מקיף את עצמך בהם, על החברים שלך, על העבודה, על הלימודים, ומשם על הקהילה, אולי אפילו על המדינה. וכשזה נכנס לדם, אתה תבין משהו פשוט. החיים לא נהיים קלים יותר, אתה נהיה חזק יותר. אני אסיים את הפרק הזה של פודקאסט הרעיון בקטע מתוך הספר 12 כללים לחיים, הנכתב על ידי ג'ורדן פיטרסון. הקטע הולך כך: באמצעות ההתעלות וההתפתחות של הפרט, ובאמצעות הנכונות של כולם לעמוס על כתפיהם בגבורה את נטל הקיום, אנחנו חייבים לאמץ אחריות רבה ככל האפשר לחיי הפרט, החברה והעולם. על כל אחד מאיתנו לומר את האמת, לתקן את הטעון תיקון, לפרק וליצור מחדש את כל מה שעבר זמנו. בדרך זו, אנחנו יכולים להפחית את הסבל שמרעיל את העולם, וגם חייבים לעשות זאת. זו דרישה עצומה, אך החלופה, אימת האמונה הסמכותית. הכאוס של מדינה קורסת, הקטסטרופה של טבע המתפשט בלא רסן, החרדה הקיומית וחוסר האונים של הפרט נטול התכלית. זו האפשרות הגרועה ביותר. תודה רבה שהאזנתם. בפרק הבא נדבר על עיקרון נוסף מתוך הגותו של פיטרסון. נשתמע.